ככה, דוד הוא בן 10, הילד השלישי במשפחה. ילד מאוד מאוד חברותי, מצליח ברמה מאוד גבוהה. יש לו כל מיני תחביבים של ספורט, משחקי חברה, כדורגל. מעסיק אותו מאוד, ילד מאוד פעיל, נמרץ, ברוך השם. איזה אתגרים היו לו בחלק הלימודי שהגעת? האתגרים שלו התחילו מכך שבגיל 2.5 הוא התחיל את המילים הראשונות, מה שגרר בעקבותיו איחור בהתפתחות השפתית. כל הבעיה שלו בעצם הייתה בעיבוד, אם זה מבחינת השפה, המללה, חיבור של משפטים, רצף, כל הדברים האלו הוא נתקל בקשיים מאוד חזקים. גרמנו לקשיים מרובים. איפה הוא היה עומד בתוך הילדים של הכיתה? מספר 32, מתוך הכיתה, מתוך 38 ילדים. זאת אומרת, ממש הוא היה בבינוני ומטה ממש. על המצב שלו, על המשפחה, כל הקושי הזה. זמנים שהוא התפרץ בבכי, על כל דבר קטן, רב המון עם האחים, היה אפילו קצת אלימות, לא מקשיב, בועט, זאת אומרת, לאף אחד לא היה נעים בקרבתו. מתוסכל, מאוד מתוסכל. מתוסכל מאוד. מצד שני הבנו אותו, שמאוד מאוד קשה לו, אבל לא הצלחנו לעזור לו. עשינו המון טיפולים, טיפול בשלושת הממדים, טיפולים רגשיים, תרפיה במוזיקה, באומנות, הכל לא הוכיח לעצמי כלום. היינו במצב של ייאוש טוטלי, ידענו שמיצינו את כל האפשרויות עם הילד ולא הגענו לשום תוצאה. אני שמעתי על הארגון, אמרו לי תנסי, יכול להיות שיהיה לך שם אחוזי הצלחה. החלטתי שזו הנקודה האחרונה. אין מה להפסיד. בתחילה הוא נהנה, אחר כך היה לו מאוד מאוד קשה, ולפעמים הוא אומר, למה דווקא אני צריך מכל הבית הזה לעשות את התרגילים? אתה נבחרת מכל הכיתה שלך בחיידר לנסות את השיטה הזאת, כי זו שיטה שמי שעושה אותה מגיע להישגים הכי גבוהים. תספרי לנו איך ראית את התוצאות. היו תקופה ואחר כך מה? איך זה היה? אז התקופה הראשונה, בעצם מה שקרה שבכיתה ד' שמעתי על השיטה הזאת, כשילד היה כבר בכיתה ד', וזה היה 3 חודשים לפני סוף השנה. ידעתי שזה 3 חודשים שאפשר להשקיע, ישבנו ועבדנו יום, לא ראיתי שום שיפור, אחרי 3 חודשים הייתי באכזבה נורא. באמת, החודש הראשון של השנה עדיין לא ראינו תוצאות, אבל זה היה ממש אחרי החגים, התחילה קפיצה משמעותית, הילד פשוט עלה לרמה של לא פחות מ-95 במבחנים, מוטיבציה, התחיל לחייך, הוא פשוט התחיל לחיות מחדש, חזר לו ארוך בעיניים, דימוי עצמי מאוד מאוד גבוה. התחיל לצאת ללימוד מרצונו כל יום במשך לימוד, מוכן לשבת וללמוד עם בעלי, דבר שלא היה מעולם. זאת אומרת, יש לו, הוא רואה הצלחת, הוא חווה הצלחות, הוא נהנה מעצמו, הוא מחייך, הוא משתף אותנו בכל מה שהוא עובר כל היום. הוא חוזר לי כל ערב מהמתמידים ב8:45 ואומר לי, את לא תאמיני, תגידי לי כמה הספקת היום, כמה משניות אני יודע בעל פה. והוא עומד לסיים את ה50, שזה עומד להיות ביום הולדת שלו בעזרת השם עוד שבוע, וזה רק פשוט מתמיד, וקיבלנו ילד במתנה. אני ממש מרגישה שאנחנו חייבים המון לארגון. גם יש בארגון חלק בהצלחות. מבחינת הארגון זה הצלחה של 100%. אנחנו ניסינו המון שיטות, והיינו המון בייעוץ חיצוני. שום שיטה לא הוכיחה את עצמה, ואפילו לא באחוזים קטנים. מבחינת הזיכרון, גם היום אם אנחנו רוצים לחשב כל מיני תרגילים קשים בחשבון, שאנשים מבוגרים במשפחה לא מצליחים, אומרים אפילו חידושי תורה בשבת וצריך לחשב גימטריות, הוא הילד היחידי שקופץ לפני המבוגרים ואומר את התשובה, כשהמבוגר עוד לא הספיק לעשות את החשבון. זאת אומרת שקיבלת ילד במתנה. ילד במתנה. זאת אומרת, עם עבודה, גם של הילד וגם של ההורים, והכוונה כל הזמן לאורך כל הדרך, פשוט 100% הצלחה של השיטה. איזה יופי. מה שנהניתי בשיטה, שתמיד הדגישו לו את הנקודות החיוביות. הוא לא הרגיש שהוא עושה את השיטה הזאת בגלל שיש לו בעיה, אלא ההפך, אני עושה את השיטה הזאת כי נבחרתי, יש לי נקודות כל כך חזקות שאיתם אני יכול לפרוח יותר. לא הרגשתי אף פעם לבד, גם כשהיו לי שאלות, היו לי בעיות שהתעוררו, אז תמיד היה לי למי להתקשר. המורות הפרטיות, הנשמות אשר עשו בחרה, מבחינתי זה ארגון שפשוט לוקח ילדים שהם נשמות שיכולות ליפול, אם זה לצאת לרחובות ולא להצליח, בגלל כישורים שלא היו להם, או כישורים יותר מדויקים שהיו להם, והם לא הצליחו לפעול איתם בצורה נכונה, הם פשוט לוקחים את הילדים האלו ובונים אותם ועושים מהם פשוט נשמות, ילדים עם מלא חיות ומלא שמחה. אני ממש חושבת שהילד הזה הוא לא שלי, אני ממש יודעת שאני לאורך כל החיים אזכור שזה ילד של הארגון. ילדים שלנו זה כארגון, זה ילד שלקחו ממנו ובעצם לקחו את הנקודות החזקות, שאנחנו כהורים וגם כבית ספר ידעו להתמודד איתו והצליחו פשוט לבנות ממנו, לתת לו דחיפות לכל העתיד שלו. מבחינתי זו שיטה שמוכיחה את עצמה בצורה בלתי רגילה, שפשוט שווה לכל הורה להשקיע גם את הצד הכספי וגם את הצד של ההשקעה והמאמץ, ולתורמים אני אומרת שזה לשים את הכסף במקום הכי בטוח. פשוט לקחת את הכסף ולדעת ששם מצליחים כי רואים תוצאות מיידיות, גם אם לא מיידיות תמיד יש תוצאות.